שלום שלום אנחנו היום נספר את הסיפור של רבי חנוך מאלכסנדר אתם יודעים שחסידים הולכים לרבי ליחידות והרבי חנוך מאלכסנדר אמר שלפני שהולכים לרבי צריך לשמוע את הסיפור הבא הסיפור הבא נקרא בשם מפיך ולבך לעשותו מעשה ברבי איציק נקרא כך שחלם פעמים רבות אותו חלום שבעיר פראג הגדולה מתחת לגשר שליד חצר המלוכה נמצא תחת האדמה אוצר גדול ואחרי שנות החלום פעמים רבות החליט רבי איציק מקרקה לשים לדרך פעמה וללכת עד פראג עיר הגדולה והנה הוא מגיע לאזור הגשר שעליו הוא חלם הוא רואה שהגשר הזה נמצא על יד חצר המלוכה והחיילים נמצאים באזור, לא נותנים להתקרב. רבי איציק מסתובב שם והוא מצטער שהוא לא יכול להתקרב לגשר וכל היום מסתובב שכוח בערב חוזר לבית מלונו לקחה כמה ימים רואה אותו שר הצבא, אמר לו רבי יהודי מה אתה מחפש פה? אני רואה אותך מסתובב כל היום. אמר לו, חלמתי חלום. שפה, תחת הגשר, נמצא אוצר יקר. אה, יהודי שכמותך, נוסע כל כך רחוק בשביל חלומות. חלומות, זה חלומות, זה לא רציני. אגב, גם אני חלמתי חלום. שבקרקע, בבית של יהודי בשם רבי איציק, תחת התנור יש שם אוצר גדול וכי אני אסע לקרקע בשביל חלומות? תפס רבי איציק את עצמו ואמר מה? זה מה שחלם שר הצבא? חזר רבי איציק לביתו פינה את התנור חפר מתחתיו ומצא שם אוצר גדול ומהאוצר הזה הוא בנה בית הכנסת הגדול בקרקע שעד היום אני חושב שהוא קיים אומר רבי חנוך מאלכסנדר, כשאדם הולך לצדיק, שידע שהליכתו לצדיק כמו ההליכה של רבי איציק לבראג. לא אצל הצדיק ימצא האוצר. המטרה היא לחזור אל עצמך, לחזור לתנור שלך. הנשמה שלך גדולה. אתה יושב תחת האוצר. הצדיק יעזור לך להתמקד ולחפש תחת התנור של עצמך. הסיפור הזה כמה שהכרתי אותו וכמה ששמעתי אותו, אני רואה את העוצמה שבו. כל החיפושים שלנו, כל ההדרכות שאנחנו מקבלים, זה בסופו של דבר להכיר בגדולה של עצמנו, ביכולת שהשם נתן לנו, באוצר שנמצא בתוך האני עצמי, ורק אצלי נמצא האוצר הזה, ורק אם אני אעמל ואני אתרח ואני אאמין, אני אגלה את האוצר שרק אותו אני יכול לגלות. בכל העולם כולו. הבה נלך עם המסר הזה קדימה ונגיע למחוזות רחוקים. אמן כן יהי רצון.